בואו נשתמש עכשיו בפילטר מאוד מעניין, שהוא פילטר הבלור, שהוא יכול ליצור לנו כל מיני דברים מגניבים. אני קודם כל אסמן את הדמות שלי, אני אבחר בכלי סימון הבחירה, אני אתחיל להקליק פה מסביב, אני אסמן את הדמות שלי, אסמן את הנעליים, אסמן את היד, כל מיני דברים שצריך לסמן אותם, מעולה. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה קונטרול C להעתיק, קונטרול V להדביק ויש לנו עכשיו שכבה מעל שיצרנו של הדמות שלי. עכשיו, מה שיפה, אני יכול לקחת את השכבה התחתונה, פה קודם כל נוציא את הנעילה הראשונית שלה ונשכפל אותה בעזרת קונטרול ו-J, אתם רואים שהכפלתי אותה? או שקליק ימני ו-duplicate layer ואוקיי. -OK. ונשמור על השכבה התחתונה, נכבה את העין שלה, אנחנו שומרים אותה ליתר ביטחון שתהיה לנו עוד שכבה לעבוד איתה במקרה ונדפוק את השכבה העליונה, או כל דבר שיכול לקרות. אז אני עומד על השכבה עכשיו התחתונה שלי, ואני אלך לפילטר, ואז אני אלך לבלור. יש פה כל מיני, גם בלור גלרי, כמו שאתם רואים, יש פה כל מיני דברים שקשורים לבלורים, ואני אלך איתכם בכוונה למושן בלור, ותראו איזה יופי. בשנייה אחת לקחנו את הרקע. אני יכול להגדיל את הגודל של הבלור, של הטשטוש, אני יכול להקטין אותו, אני יכול לייצר את האפקט של כאילו תמונה שצילמו אותה באיזה... אתם רואים? כאילו עכשיו אני, אני יוצא הרבה יותר מהתמונה, שזה ממש ממש מגניב. אני יכול להחליט על האופן של הבלור יהיה, אתם רואים? על הזווית שלו, שזה ממש מגניב. אני יכול עכשיו לקחת לדוגמה, בוא ניקח איזה בלור אחר, נעשה פילטר. בלור. ונבחר רדיאל eh, בלור, ניתן לו איזה משהו כזה, אנחנו רוצים שיהיה בספין, אנחנו עדיף לעשות אותו בזום ברדיאל בלור, כי זה נראה הרבה יותר מגניב, ואני גם אבחר את הנקודה שאני רוצה שזה ישיק, אני יודע שזה באזור הזה, אז אני הולך בערך לפה ואני נכנס אוקיי, אתם רואים? ואז עכשיו כל הבלור יוצא ממני, בשנייה אחת, עכשיו יש לנו פה עוד כמה דברים שצריך לתקן, נכון? אז אני נכנס Z, אני נכנס פה פנימה, E ל-erase, למה שמוחק, אני אבחר בקליק ימני שהקצוות שה... יהיו רכות, אני אגדיל טיפה אותו ואני אמחק את זה, אני אקטין טיפה את המקלדת. שימו לב איך אני, בשנייה אחת אני מתקן דברים, לא נכנס יותר מדי לעומק שלהם ותראו איזה יופי, בשנייה אחת יצרנו תמונה עם אפקט אחר של בלור שמקפיץ את התמונה, אפשר לשים פה טקסטים, אפשר לשים פה, סתם לצורך אני אקח עכשיו את ה... בואו ניקח את העיגול. ונעשה לנו פה איזה עיגול יפה, נעשה אותו בצבע אה, לבן וניתן לו בשקיפות. אתם רואים, ניתן לו קצת שקיפות, אפשר לתת לו גם, אה, האמת היא, גם אה, פס. אתם רואים שיש לנו פה את הפס הזה? זה בעצם הבורדר שלו, אפשר לבחור לו איזה בורדר אחר, נגיד צבע ירוק, ולהגדיל את הבורדר. אתם רואים? אפשר גם לבטל את הצבע הפנימי של הרקע. כמו שאתם רואים, בואו נשים לה בכל מקרה את הצבע של הרקע ואפשר לרשום פה אה, חזק לצורך העניין נבחר לו איזה צבע אחר, אפילו צבע פסטלי והנה, בשנייה אחת ייצרנו איזה משהו שהוא אה, מגניב אפשר לשים פה את הטלפון בקטן יותר למטה, לתת פה עוד פלאחים, עוד כל מיני דברים שאי לעשות. אז זה הבלור.